הבריאות, היום אני עושה לכם סרטון הול ועוד הפתעה קטנה בסוף, אז תישארו ותצפו עד הסוף. טוב, אני עושה לכם היום סרטון הול שכפי שכבר ניחשתם לפי הכותרת, מדובר בסרטון הול של To Go לקיץ 2013, כן? אם אתם עוקבות אחרי בבלוג, אז כבר ראיתם את הרשומה שהעליתי. אני חייבת להגיד לכם שמה שעשיתי זה פשוט נכנסתי לאתר והסתכלתי על כל הדגמים, בחרתי את מה שאני הכי אוהבת, ואז אמרתי את זה אני אכניס בעצם כתמונות לתוך הפוסט, ואני אקבל את זה תחת טרנדים. אממה, אי אפשר להכניס 60 תמונות לתוך הפוסט. אז מצאתי את עצמי בבעיה מאוד גדולה, הייתי צריכה לסנן ולהחליט מה אני הכי אוהבת. אז בואו נגיד שמבחינת המבחר, ואם לא הייתה לי בעיה של תקציב או ימים שהייתי יכולה ללבוש את זה או לא יודעת מה, הייתי יכולה בעצם למצוא נעל לכל יום. ממש ככה, כי החופש הגדול הוא בערך 60 יום. אז הייתי יכולה למצוא נעל לכל יום בחופש הגדול. בכל מקרה, יש נעל אחת שעדיין לא הגיעה לחנויות ואני מחכה לה, ואני באמת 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 מחכה שהיא תגיע. אני הייתי שם קצת יותר זקוף, תסלחו לי. ואני אראה לכם, קניתי בינתיים 4 זוגות, ופשוט אני מחכה לזוג החמישי. אז כמו תמיד, אני אראה לכם את מה קניתי. כמו שאתם יודעות, יש לי מחלה מאוד מאוד בעייתית כשזה מגיע לנעלי עקב. אבל באמת, אלה לא יכולתי להשאיר אותה מאחורה. מדובר בנעל עקב, כזאת אני אראה אותה. נעל כזו, כמו שאתם רואות פה, וכאן היא נקשרת רצועה. יש לה, אני נורא אוהבת את הנעליים שיש להם את הגזרה הזאתי. יש בה שחור ופס זהב פה. ומה שמאוד מעניין זה שהסוליה שלה היא בעצם שם. וחשבתי שזה טוויסט מעניין, כי אני נורא אוהבת שם וחבל וכל מה ש... כל הסגנון הזה, במיוחד בקיץ, לדעתי זה מה שמשדר קצת יותר קלילות. אממה, בשביל נעל דווקא ליציאה ואלגנטית, הייתי מעדיפה נגיד שזה יהיה הכל... לא חבל וכיוצא בזה. זה נותן לזה אווירה יותר יומיומית. אבל אני נורא נורא אוהבת שחור זהב. כבר שנה וחצי התחלתי לשים לב שיש לי יותר ויותר משיכה לשילובים של שחור זהב. בבגדים ובנעליים וכולי וכולי. אתם יכולות לדוגמה לראות את פוסט יום העצמאות שלי כדי לקבל קצת יותר מושג. ופשוט אני מוצאת עצמי נועלת את זה גם ביום יום. אז אם הנעל הזאת לא היה לה את השמפו, לא הייתי יכולה, לא הייתי מרגישה בנוח לבש אותה ליום יום. ובכלל, זהב, זהב, נחושת, קופר זה נחושת, נכון? כסף, כל הדברים האלה יש להם את היכולת להיות מאוד מאוד ניטרליים. פשוט מאוד, נעל בצבע חום מתכתי, נחושת בעצם, היא אחלה של נעל, יש לי נעל מלפני 2 עונות מ-To-Go, גם התחתית היא שם. למעלה היא פשוט מין נחושת כזאת, אולי אני אעלה גם תמונה. פשוט נעל מאוד מאוד מוצלחת ליום יום, וזה הולך עם הכל. אז אני באמת באמת אוהבת את הטרנד הזה, ובכלל, העונה נכנסו הרבה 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 מטלי, גם בבגדים, אבל המון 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 בנעליים. אז אני בהחלט פעם ניצחת. הנעל השנייה שקניתי היא, מה זה נעל לא מרגש? על פני השטח, כי באמת, אתם יכולות לראות, אני נורא אוהבת נעליים צבעוניות ונעליים שיש להם טוויסט ונעליים קצת שונות וכולי, והנעל הזאת היא כאילו הנעל הכי הכי לא וואווית שיש, היא בעצם הכי פשוטה בעולם, היא שחורה, הפלטפורמה שלה פה מקדימה והעקב הלא גבוה מדי פלוס העקב היחסית מרובע והיציב, קוראים לזה שזה בעצם נעל שאני יכולה לבוש אותה מתחת לחצאות מקסי, דוגמה שאני צריכה טיפ טיפה להיות יותר גבוהה, כדי שהחצאי תזרום כמו שצריך, אבל פשוט פה מקדימה, זה משהו שאני תמיד אוהבת, את ה-X הזה. הכי פשוטה, הכי יציבה, יש אותה גם בעוד 2 צבעים אם אני לא טועה, בעצם כל נעל שאני מראה לכם פה יש בעוד 2 צבעים. אבל באמת באמת, למרות שכאילו אמרתי מה היא לא מרגשת וזה, הייתי צריכה גם נעל שהיא תהיה קצת יותר פרקטית עם מה שכבר יש לי בארון, ואני יודעת שזה נראה לכם קצת גס, אבל על הרגל היא פשוט מהממת, היא משגעת, אני באמת לא מוותרת עליה. הנעל הבאה זו הנעל הזו, שהיא הכי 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 מגניבה, היא נוחה בטירוף, היא פלטפורמה כמו שאתם רואים, היא וודג' ולא עקב, היא בצבע טורקיז עם טיפ טיפה טרים זהב, ואני חייבת להגיד לכם שלמרות שהיה לי קצת התלבטות, זה נורא נורא כאילו ערבים אצלי, אבל זה עובד, ואני מאוד מאוד אוהבת את זה, ואני נורא אוהבת את המנטה ואת הטורקיז העונה, אז אמרתי למה לא, זה גם יעבוד עם דברים שיש לי, וווג'ים הם תמיד יותר נוחים מעקבים,
ולמרות שאין לי בעיה עם עקיבים, כמו שאתם כבר מגלות, מי שעקב את החיי בבלוג, בקיץ, ואני לא אעשה אותו נפרד, קצת פחות נוח לי עקב רגיל. אז זאת הייתה הנעל השנייה. אגב, כל הנעליים בטוגו כרגע הם במבצע של 2 ב-100, 2 ב-150 או 2 ב-200, וכולנו יודעים שהמחירים עתידים לרדת בהמשך הדרך, אבל אם השנעל שאתם ממש ממש נדלקתם עליה, ויש כמה כאלה שלי, אני לא מחכה למבצע יותר מידע משוגע. והנעל האחרונה שקניתי, שאני באמת מתלבטת אם לקנות את האחות התאומה שלה בצבע אחר, בצבע סלמון ומנטה, אם אני לא טועה, זו הנעל הזאתי, שיכול להיות שחלקכן כבר ראיתם באתר או בפוסט, והיא באמת באמת יפה. הצבעים לא משתקפים פה הכי טוב שיש, אז אני ממליצה להיכנס לרשומה. כחול, טורקיס ושחור, טיבר מקדימה, קלר בלאקינג, הריצות מקדימה הן קצת יותר מעניינות, זה מחמיא לרגל, היא נוחה באופן יחסית, עוד פעם בגלל שיש לה פלטפורמה מתחת לקפות, בגלל שיש לי פלטפורמה מתחת לאצבעות, ואני מאוד מאוד אהבתי אותה, לא יכולתי להוריד אותה. יש נעליים ובגדים שלפעמים את מודדת ואת כזה, אוקיי, נדלקתי, אין לה מורידה, אני ממשיכה ללבוש את זה, אוקיי, טוב. אבל אני צריכה להחליט בין שני הנעליים האחרות, אז אולי כדי שאני אריד את זאתי ויחזור על זה. אבל אני אוהבת את זה. אוקיי, אז זאת הנעל הזאת. אוקיי, אז אם שרדתם עד עכשיו, האמת שזה לא אמור להיות סרטון ארוך מדי, אז אין לכם הרבה מה לשרוד. יש לי הפתעה קטנה, אבל מאוד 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 נחמדה. חברת גו החליטה לפרגן לצופות שלי, ופשוט להגריל שוברים כמו שאתם רואות. כל שובר כזו זה זוג נעליים. אם אני אומרת זה לא נכון, תתקנו אותי בתגובות. ופשוט מאוד מה שהחלטתי לעשות זה להגריל לשתי זוכות. יש פה 5 שוברים, הזוכה הראשונה תקבל 3 שוברים, והזוכה השנייה תקבל 2 שוברים. ובעצם כל מה שצריך לעשות, תכף אני אגיד, בגלל שרציתי שלא יהיו בעיות וכולי, וגם החלטתי לשלב את זה עם משהו שעשיתי לא מזמן, אני הולכת לעשות את ההגרלה בשידור חי, סוג של שידור חי, בעוד שבועיים. אני לא זוכרת בדיוק את התאריך, אבל זה יהיה כנראה או במוצאי שבת או ביום ראשון. אני חושבת שזה כנראה יום ראשון, כי שבת יוצאת בשעה מאוחרת, זוות 8, אז עדיף לי נראה לי לעשות את זה ביום ראשון. ופשוט פה עוד אני אגריל לשתי זוכות ברות מזל את השוברים הללו. אז מה אתן צריכות לעשות בשביל לזכות? ככה, דבר ראשון אתן צריכות לעשות, ללכת לעמוד פייסבוק של טו גו, אני אשים את הקישור למטה בתיבת תיאור, ולעשות לייק אם לא כבר עשיתם. אם כבר עשיתם, אז מן הסתם אליכם לעשות שם. הדבר השני שאתם צריכות לעשות זה להשאיר לי פה תגובה ולכתוב לי איזה מהטרנדים הבולטים להנהלה אתם הכי אוהבות העונה, ואיזה טרנד הייתם רוצות לראות בהמשך. דבר שלישי שאתם צריכות לעשות זה פשוט לשתף את הסרטון הזה. אז זהו, זה כל מה שאתם צריכות לעשות, 3 שלבים מאוד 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 פשוטים. הקישור לרשומה שלי על קולקציית הנעליים של טוגו הקיץ תהיה למטה. מי שכבר עוקבת אחרי זמן מה יודעת שאני נורא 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 נוטה להימשך לנעליים של טוגו. בסך הכל העונה הם באמת התעלו על עצמם, הקולקציה מדברת עליי בכל כך הרבה מישורים, והיה לי כל כך קל אחרי שעשיתי את הבדיקה שלי לגבי הטרנדים בהנהלה הקיץ העונה, פשוט מאוד להלביש את כל הטרנדים של טוגו על הטרנדים שכבר ראיתי, כי הם פשוט עשו עבודה כל כך מופלאה שם בצוות עיצוב. נכון, הנעליים לא עולות 800 שקל, אבל אתם לא צריכות, בדרך כלל, אני לא יודעת מה איתכם, אבל הנעליים כל עוד אני מתייחסת אליהם ביחסית סביר, מחזיקות לי יפה מאוד, וחוץ מזה שיהיו לי גם נעליים שעלו הרבה יותר מנעליים של טוגו ולא יחזיקו מעמד בשיט. אז שאלת הדיון והאיכות תמיד מתעוררת, אני יודעת שהיא תתעורר, אני ידעתי תמיד אומרת, אני ממשיכה לקנות מטוגו, בסך הכל אני מאוד מרוצה, מציעים לכם נעליים, טרנדים, מגניבים, במחירים מופלאים. אצלי, בדרך כלל, גם אם זה לא מחזיק, אז זה מחזיק לפחות את העונה ואז זורקים את זה, כי בכל מקרה יש דברים שצריך להתחדש. צריך לעשות רוטציה, צריך להוציא נעליים ישנות ולהכניס נעליים חדשות לפעמים בארון. וזהו בעצם. כמו תמיד אתם מוזמנות לעשות לי לייק לסרטון אם אהבתם, לעשות סאבסקרייב או לרשם כמנוי למטה ליד השם שלי. אתם יכולות להיכנס לכל הרשתות החברתיות שלי, הקישורים יהיו למטה, לפינטרסט, אינסטגרם, לדף הפייסבוק שלי ולבלוג שלי. כמו תמיד הקישורים למטה. וזהו בנות, אז שיהיה לכם יום מקסים ומופלא ומלא נעליים. ביי ביי!